שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של שמעו סיפור מהדורת גיבורים. היום אנחנו עם גיבורות ומהדורה מיוחדת, כי אנחנו עם כמה ביחד שזה עוד לא היה לנו. אני אלי ברק ואיתי שלוש בנות ממגמת תקשורת ואולפנת עמית בערי בסדרות. שלום בנות. היי. אנחנו ננסה לעשות את זה באיזשהו סדר, כדי שלא נעלה אחד על השנייה ואחת על חברתה. ונתחיל עם... עדי. עדי, מה? קרווני. תושבת שדרות? כן. כיתה י' ב'? כן. וילידת שדרות? כן. ואיפה את היום? ברמדה בירושלים, במלון. במלון בירושלים. כן. איילה. איילה מה? בן פורט. תושבת שדרות גם? כן, מלידה. תושבת שדרות מלידה, וגם במלון? לא, בדירה. בירושלים? כן. הייתם במלון? לא, אמא שלי אמרה, אין סיכוי שאני... כי היא כבר רגילה לזה, אז היא יודעת שמלון יהיה סיוט. איך שהתחיל? דירה. כן. מעניין. מה, למצוא דירה כאילו... עברנו כזה מצימר לצימר, מדירה לדירה, בכל רחבי הארץ. אם זה לא היה כאילו בנסיבות של מלחמה, זה נשמע כאילו איזה כיף. ואיתנו? אילה בוגדרי. אילה בוגדרי. תושבת שדרות מלידה. יפה, שלושתכן. ועכשיו ב? אני מתגוררת במלון בירושלים. איזה מלון? ורט. שזה המלון שם הגבוה בכניסה לעיר, ליד הגשר. נכון. ואיפה אתם לומדות עכשיו, כשכולכן בירושלים או נפוצות במקומות אחרים? מאולפנת עלייה. פינו אותנו, כאילו כל האולפנה ביחד התקבצה לשם. ומי שנמצא שם בדרך כלל? גם לומדות שם. אנחנו כאילו בכיתות נפרדות מהם. טוב, בואו נדבר קצת על החיים בסדרות. אני לא אזכור את השמות, לאט לאט. איילה. כן. ילידת סדרות. איך החיים בסדרות? ולא רק ביטחונית. אם כאילו נשים את הבחינה הביטחונית בצד, החיים ממש כאילו רגועים וממש ממש כיפים, האמת. זה כאילו ללכת למרכז העיר, לראות אנשים תגלית, כזה צחוק איתם, כי סדרות היא מקום לביקור של הרבה תיירים, כאילו שהם באים לראות... זה מעניין. הם באים לראות את העיר הרקטות, ככה הם קוראים לזה. השאלה אם זה נותן לכם אנגלית. להסביר להם איפה המסעדה הכי טובה בעיר. כן. זה מקום שהוא גם כאילו קרוב לים לפעמים, כאילו כיף ללכת לשם, זה... מה, זיקים, אשקלון? עדיף אשקלון. כן, זיקים שמענו. ומה זה אומר? סדרות יש תמיד איזו תחושה של זה עיר, אבל כולם מכירים את כולם. לפחות עד לפני שנתיים. לפחות עד לפני שנתיים. מה קרה לפני שנתיים? עכשיו פתחו שכונות שאף אחד לא יודע מה קורה שם. זה נשמע כאילו, את אומרת, אנחנו סדרות והם הנספחות, שכונות הנספחות של סדרות. אפשר לומר. עיר, סדרות היום גדולה, כאילו, לא? כן. עיר רצינית. והייתה תנופת בנייה, אם אני זוכר גם, נכון, בנו מלא, כל השנים האחרונות כזה שהיה שקט יחסית, העיר גדלה מאוד, בנו, היה מחיר למשתכן שם גם, היה ככה שכונות שנבנו מסביב. אבל כל זה כשסדרות מאי, קילומטר מרצועת עזה בעצם. משהו כזה. נכון. וזה תמיד נמצא שם, זה תמיד יושב כאילו שאנחנו, גם כשכאילו, שרגוע, כל רגע זה... תמיד אתה מתכנן את הדברים שלך, אם יקרה משהו, אם יהיה צבא אדום, לפי זה, ואתה, כל הזמן אתה לא חי בשקט. תמיד כאילו אתה מפחד שכן יהיה משהו פתאומי, סתם ככה. כן, כל מחשבה היא, לאן אני רצה? כמה שניות יש לכם? שבע שניות. וזה גם כי... תלוי במה? תלוי בירות או נחיתה. ומזהים לפי הצליל? לפי הכל כאילו? כן, אפשר לזהות לפי הצליל, כן. אתם נולדתם לחיים האלה. כן. וואו, זה נראה לי משהו ש... אני, שגר לא בעוטף ולא קרוב לעוטף, כשהתעוררתי, היה פעם אחת, לא עכשיו, לא במלחמה הזאת, אלא ב... לפני איזה 5 שנים, בוקר אחד, משום מקום, פתאום הייתה אזעקה, חשבנו שזה תקלה, אני גר בכפר סבא, חשבנו שזו תקלה, ואחרי דקה וחצי, לא יודע, 2 דקות,
היה גם איזה בום. זה היה משהו שטיל אחד בודד שנורא מאזור, מעזה לכיוון השרון. אבל אנחנו לא, אין לנו את המודעות הזאת תמיד לדעת איפה נמצא ממד, מיגונית, ברחוב. נגיד, לא יודע, סניף בני עקיבא. אתם בבני עקיבא? לא. במשהו? באיזושהי תנועת נוער? מכירות הסניפים. מכירות. כן. מה קורה? זה אומר סניף... ממוגן. הסניף ממוגן, יש בו, איך הבית ספר? נראה לי גם ממוגן וגם יש ליד זה. בכל מקום יש מיגוניות, בכל תחנת אוטובוס. כל מטר, גם כבן אדם בזור, אתה סורק את הרחוב כל הזמן, איפה יש מיגונית, כאילו במקרה שיהיה, אני ארוץ, כאילו. כשמגיעים למרכז מסחרי, כן, מיגונית, כאילו זה תמיד ברור. כן. זה לדעת איפה יש. זה גם מצחיק שבערים אחרות אנחנו מסתכלות, כאילו, בוא נעין פה מיגונית כל מטר, זה מוזר. ומה קורה כשיש אזעקה? ברחוב, כאילו, מנסות ברחוב. כן, לא, זה לחץ, אני מנסה להבין, להיכנס לראש הזה. זה קצת מלחיץ, אבל אנחנו כאילו... את יודעת, לי יש דקה וחצי, אמרתי. דקה וחצי? כן. זה מה זה... זה זמן, כאילו... להכין קפה ולהכין קצת. זה שאנחנו יכולים לעשות מלא דברים בדקה וחצי הזאת. עכשיו, כשאתם בירושלים. טוב, לא, אני מנסה... זה חיים שאנחנו באמת לא מכירים. אנשים שגרים שם בעוטף, חיים אותם, כמו שאמרתי, נולדתם ממש לתוך המציאות הזאת. אבל כשאין אזעקות, החיים... רגילים לגמרי. אוהבות את שדרות? זה מקום כאילו... בטח, מקום ממש טוב. כן, לילדים? בטח. בית ספר ממוגן? כן. כן, כשיש אזעקה, אז נשארים בכיתה? כן, לא שומעים את האזעקה לפעמים אפילו. כן. כי ביסודי היה לנו ממוגן, עכשיו זה כאילו חצי בית ספר ממוגן, חצי לא, לא יודעת מה הולך שם, אבל ביסודי הכל ממוגן, ולא שמענו כאילו לרוב את האזעקות שהיה. החיים ממשיכים, זאת אומרת, יכולה להיות פתאום אזעקה באמצע היום? ואז בסוף היום רק נדע מי מה שהיה אזעקה. היה צבע אדום בשעה. אף אחד לא שם לב. כן, אין כך בהפסקה, ואז נחיל ילדים נכנס לבית ספר. אבל חוץ מזה לא. והחיים האלה שליד עזה, חוץ מרקטות, המציאות הזאת של... שנכנסים לתוך אליכם, כמו שקרה. זה היה, זה עובר בראש, זה בכלל אופציה או כאילו... אף אחד לא חשב שדבר כזה יקרה. בחיים כאילו, גם שאותו רגע שזה קרה, לא חשבנו שזה ערבים משטח ישראל, בחיים לא שיערנו שזה אנשי תושבים של עזה נכנסו. אני אעשה את זה עכשיו אחת-אחת, ואני... לא זוכר את השמות, אבל איפה הייתם בשישי באוקטובר? זאת אומרת, היה חול המועד, חופש כבר מיום כיפור, נכון? כן. כבר זה כזה, זה שבועיים של חופש, חול המועד בטח משפחה, טיולים, סוכות, כל זה, ועוד שנייה מגיע אחרי החגים, זאת אומרת, מתחילה השנה האמיתית, עוד רגע מתחילה השנה, י' ב', איפה היית ב... אצלה בבית. רגע, אצל? הילה. אצל... בשישי באוקטובר? כן. סתם, באת אליה. הייתה עם ראשון הרבה מלטה, נכון? נכון. אז יש לנו מלא שיחות בעיר, כאילו עד הלילה ממש מאוחר. אז נדעתי מהבית שלה על השיחות, הייתי אצלה כאילו מלא בלילה. ישבנו עד מאוחר. כי את קרובה ל... לא, היא לא קרובה. סתם, ישבנו כמה חברות. כן, ואז כאילו נעשינו השיחות. ואת? אני הייתי בבית, דאגתי בעיקר למבחן במשנה, והיה בראשון למוחר, כאילו, אחרי השביל. הוא התקיים בינתיים? הוא היה? עד היום לא נודע לאן הוא נעלם. כן, דאגתי, כאילו לא למדתי, כאילו כל מה דחיתי את זה ודחיתי, ואמרתי, טוב, אני לומדת בשבת, אין סיכוי שאני... כי אחרי החגים הגיע. כן, זהו. אז זה יום שישי ערב חג, שמחת תורה, יום שישי בערב, איך נראית שדרות חג, בחג? חג, אנשים ברחובות, ספרי תורה, הקפות, רגיל. 6:30 בבוקר. מקפצים מהמיטה. רגע, עכשיו, שוב מציאות שאנחנו, שאני לא מכיר, בכל בית יש ממד, זה ברור, נכון? כן, ברור. בנו לכולם. ואוקיי, 6:30 בבוקר, אזעקה, קופצים לממד. כן. מי שלא ישנה בממד, אני לא, נכון? כן, אני קמתי בחדר שלי, בקומה השנייה. אני כזה, יש צבע אדום. טוב, נחזור לישון. רגע, צבע אדום. תוסי למטה. עכשיו, הרבה פעמים הצבע האדום שהיה, קורה, עובר, נגמר, חוזרים לישון. למיטות, כי... אבא שלי בא לצאת לתפילה. אבא שלי יצא כבר. כאילו, יצא בשעה וחצי. ואז זה ממשיך.
כן. והמתח כאילו לא נורמלי, נראה לי זה חצי שעה ברצף. ואז קלטנו שזה משהו. אצלכם זה צבע אדום או אזעקה? צבע אדום. זה כזה מציק, זה צבע אדום. כן, זה מישהי מלחיצה ש... כן. וזה ממשיך וממשיך? ומבינים שזה כזה משהו אחר. אמא שלי אמרה שיש שם יריות, כי אני לא אמנתי, כי אני לא יודעת. נשמע הזוי. כן, נשמע כאילו מה יריות, אמא, כאילו, את מדמיינת. ואז כאילו באמת קולטים שזה, אין פה רק מתחים, זה לא הגיוני. ואז, אבל עדיין לא באמת הבנו את העניין. כן, לנו נודע שאבא שלי בעצם בא לצאת לבית כנסת, אז השכן צעק עליו, הוא היה על הגג. נכון, בשכונה שלכם. צעק עליו, כנס מיד הביתה, חדרת מחבלים, מה אתה עושה בחוץ? ככה, כל שכן שנשאר לצאת, הוא צעק עליו. אז ככה הבנו שיש. אבל גם בכלל לא ידענו באיזה סדר גודל זה. חשבנו כאילו כמה בודדים מדרום הר חברון, כאילו. והאזור בתוך העיר, זה קרוב לאזורים שלכם, המחבלים שהסתובבו? הם הסתובבו בכל העיר, זה מה ששמעתי. כן, אבל את הילד זה היה ממש קרוב. אחד הדברים שלדעתי במדינה הפילה אנשים את האסימון, שכאילו הבינו, אמרתי הפיל את האסימון, אתם בטח לא יודעות מה זה, לא משנה, שאז הבינו שיש פה אירוע אחר, שזה לא רק רקטות, שפתאום היה סרטון של טנדר כזה, של מחבלים, בסדרות. כן, מול הרבה שלנו. היה פתאום עבר טנדר כזה, מישהו צילם איזה טריס כזה שרואים, וזה היה הרגע שהבינו שקורה פה אירוע אחר. עכשיו, אמרנו אתם תלמידות אולפנה, עמית, בערי, סדרות, מגמת תקשורת. אתן, מבתים ששומרי שבת. כן. אז השכן אומר, תיכנס הביתה, יש מלחמה, יש פה מחבלים. לא מלחמה, יש מחבלים, תיכנס הביתה. אנחנו אישית, אח שלי בדיוק פתח את הדלת, אנחנו גרים בכניסה לסדרות. אז הוא ממש ראה את הטנדר עם המחבלים, עם הסרטים. ואז הבנו שמשהו רציני קורה. ומה עושים? מסתגרים? מסתגרים. זאת אומרת, נועלים דלת, חלונות? חלונות, הכל. חיבינו את כל האורות בבית. ומרגישים כאילו אנחנו בסרט, בסדרה. הרגשנו קצת יותר בטוחים, כי אחים שלי גם עם נשק, וכולנו היינו, כאילו 18 נפשות היינו בבית. למה הם חיילים בחופשה? לא, נשק רגיל. אקדחים. זה כלום לעומת מה שהיה להם, אבל... כן, את זה ידעו תוך כדי, שזה... הרגשנו קצת יותר בטוחים ככה, וזה היה כמו סיוט. ועדיין מה המחשבה שזה אירוע והוא ייגמר עוד מעט? כאילו שהייתם שעות? כמה שעות? לפחות 7 שעות סגורים בתוך הבית. כשבחוץ, מדליקים טלפון, מבינים מה קורה, מה... אחותי הליקה את הטלפון, היא ניסתה לחייג למשטרה, לא היינו, בגלל מה שקרה שם. היא לא הייתה היחידה, בוא נגיד, שניסתה. כן, ואז היא שמעה מישהו צועק, תעזרו לי, ירו בי. ניסתה להתקשר למד"א, ענו אחרי 2-3 דקות, והיא אמרה לו, כאילו המוקדנית אמרה לה, תצאי להגיש לו עזרה. היא אמרה לה, זה לא הגיוני, זה כאילו מה שהולך בחוץ, אני לא יכולה לצאת. ולא היה לנו יותר מדי מה לעשות, עם מי לדבר. ומה את חושבת? אז יושבים בבית בעצם. יושבים בבית, האחים עם הנשקים. וזה החג שהתהפך כאילו... מחכים שיצא שבת לפתוח טלוויזיה, לראות מה קרה, באמת. כי הכל היה שמועות, הודעות בוואטסאפ. איך אצלכן? איך אצלך? אנחנו היינו ממש מנותקים. לא ידענו שאפשר לדק טלפונים. פשוט ישבנו בממד עם הידיעה שיש מחבלים וסדרות וכל הזמן צבע אדום. אפילו המשכנו כאילו לאכול גם את הארוחה של שבת בממד. ורק במוצ"ש, פתחנו את הטלפונים, הבנו כאילו את האסון שקרה בסדרות. זה מדהים. כן. שישבתם כל השעות האלה בממד בלי להדיק את הטלפון, כאילו, וואו. זה... אני גם, אנחנו לא ידענו כלום, כאילו, אבא שלי וסבא שלי, כאילו, סבא שלי התארח אצלנו, סבא שלי וסבתא. מאיפה הם? מאשקלון. שזה גם סוג של מציאות, כאילו, זה לא סדרות, אבל גם אשקלון יודעים קצת מה זה אזעקה. כן. אז הם התארחו אצלנו, ולא ידענו כלום, אז כאילו 7:30 הבוקר, הרבה שלמה, טוב, אנחנו הולכים לתפילה, כאילו צבע אדום סבבה, אנחנו באמצע יש ממדים ניכנס. ובאמת לא ידענו כלום, ישרנו דלת פתוחה, כרגיל, כי אם יש צבע אדום, אז אנשים הולכים בחוץ, אז שיכנסו אלינו לממד. פתוחה לגמרי, לא נעולה, פתוחה. פתוחה, כאילו פיזה דלת. סתם אזרח שעובר ברחוב וצריך עכשיו מיגונית או משהו, כאילו, אז נכנס אליכם.
כי הדלת פיזית פתוחה, גם החלון, לא הדלקנו טלפונים. כאילו היה און-אוף כזה, ישבנו בשולחן, הלכנו לממד, כאילו ככה. ואז סבא שלי ואבא שלי חזרו עם האוכל מהסעודת שבת, כאילו שהיה אמור לבא בכנסת. ואבא שלי סיפר בקטנה, כאילו החסיר מלא פרטים, הוא כאילו לא רצה להפחיד אותנו. הוא חזר מהבית כנסת? מה, תוך כדי כאילו שהאירוע כן, קורה? כן, תוך כדי כאילו כל הבלגן. אמרו, אופו הביתה בעצם, איזה... תאמין שהם עשו הקפות שם, יש שם איזה 20 אנשים, עשו הקפות, כל התפילה וזה. ואנשים כאילו לא יותר מדי יצרו אותם בדרך בגלל של תעופו הביתה. אמרו להם כאילו, לכו הביתה קצת מסוכן. כאילו לא אמרו, יש מלא מחבלים ממש כאילו תחפפו מפה. פשוט לא ידעו באמת את גודל האירוע. כן, גם אבא שלי לא נראה לי קלט כל כך יותר מדי. הוא אמרו, לא, יש חטופים, יש זה, אני מסתכלת על חטופים, זה, אין סיכוי, כאילו. היה לי מוזר ברמות, תוכל גם מחבל שתיים נכנסו, חיסלו, כאילו, הסתיים. עכשיו אתה איתנו כאילו די רגוע חוץ מהפימפומים בראש, מה באמת כאילו קרה. זהו. זה מדהים שאת אומרת, את מציגה את כל זה ואומרת, השבת הייתה לנו די רגועה, כאילו, אתם עם אזעקות, ירי, שומעים איזה, מדברים, אתם, אני יכול, אני אומר, השבת שלי, לא באזור, הייתה די רגועה, נגיד, גם אלינו, כאילו, ברור ששמענו, ולאט לאט הגיעו השמועות, וגם הייתה את התחושה הזאת של, תמיד אתה אומר, השמועות, אנשים מגזימים, ו... זה נראה לי מסוג האירועים היחידים, הראשונים אולי, שבסוף השמועות עוד היו קלות ממה שקרה. כאילו, בשלב מסוים אמרו, 20 חטופים, בואו תגזימו, כאילו, 20 חטופים, ואז אתה בסוף, במוצאי שבת, אתה מתחיל לגלות שהאירוע הוא יותר גדול ממה שחשבת, אבל זה מדהים אותי שאתם, אני רחוק, אבל אתם, כמו שאמרנו, קילומטר מעזה, ו... היה פחד? בגלל שעדיין לא היה, כאילו, היה פחד של מתח רגיל, כאילו, מה, התחיל עכשיו עוד פעם סבב, עוד פעם זה, לא היה לנו כוח. רק מוצא שכאילו, באמת אמרנו, מה, מלחמה, כאילו, פתאום נתחיל כל הלחץ שכאילו, פתח את טלפון מוצא, שאני מגלה מישהו, כאילו, מכירה כזה, נהרג, פתאום... מה, מישהו מהעיר? לא, מישהו מהכיני. סתם, הכרנו, כאילו, מכירה רק את השם. בני נוער. כן, פשוט מלחיץ, בעינם שאת, כאילו, מכירה, אתה, זה, נרצח. זהו, כאילו התחילו להגיע שמועות, התחלתי לקרוא הכל, ואז מתחיל הדמעות, מתחיל כל הלחץ עולה. אז מה, אז פתאום כן פחד יותר? כן. כאילו אז באמת ישבתי ממד ורעדתי, והתחיל כאילו באמת כל ה... נגיד האירוע של המשטרה, של תחנת משטרה, שהשתלטו על התחנת משטרה של סדרות, לא ידעתם על זה בתוך כדי? תוך כדי שבת לא. לא, רק ראינו, אבל תעשן כאילו, עולה מהאזור. הסתכלתי כאילו בחלון, כזו עם השם. כאילו, מה זה? כזה, בטח נחת שם טיל. זהו, זה המחשבה כל הזמן. כן. עכשיו, ב-18 שנים, נגיד, בערך, שאתן חיות שם בסדרות, היה מקרים של רקטות שנפלו קרוב, קרוב לבית, קרוב אליכם, קרוב למקום שהייתם. כן, נפל לי איזה 7 רקטות ברחוב שלי. במהלך החיים, כאילו. ואני זוכרת כאילו זיכרון ילדות ממש חזק של לי בכיתה א', משחקת עם עוד מישהו בחצר, ואז בום כאילו שלא היה אותו אף פעם, ופשוט רואים ענן עשן פטריה אדומה ברקע, כאילו בהנחת במפעל של חד פעמי, וזה כאילו היה ממש השריפה והכל. הייתי בחוץ, לא היה צבע אדום אפילו. כי אולי כי זה היה על המפעל או משהו. מפעל בסדרות, כאילו צבע אדום הגיע תוך כדי, ולא הספקת להיכנס. באזור התעשייה? כן. אז אנחנו גרים ממש בכניסה לעיר, ראינו הכל, מה שהולך שם, כל האשן, כל האש. את ידעת, תוך כדי השבת יותר ידעת. נכון. תוך כדי השבת חג. מה קורה? פחד. יש? בטח, כל הזמן. מרקטות או מ... מהכל. כאילו עד עכשיו לא כל כך פחדתי מצבע אדום, כי זה משהו שאנחנו רגילים אליו. אבל להבין ש... אתה לא יכול לעשות כלום, לא יכול להתמגן מזה, כי נכנסים אליך לבתים, אתה מפחד נורא. ומוצאי שבת, מה קורה? נשארתם בבית? מישהו מדבר איתכם? מישהו אומר לכם מה עושים עכשיו? מה קורה? שלחו לנו הודעה מהעירייה להיכנס לבתים, להסתגר, לחבות אורות, וזהו, לא יותר מדי. גם חיילים מדי פעם עשו סיבובים בשכונות, לבדוק שהכל בסדר. ולבדוק שכולם בריאים בנפש ובגוף. מה, מציצים מדי פעם החוצה כזה? כן. ושאר הזמן ממד?
גם ממד, סלון. איך אצלך זה היה במוצאי שבת? היה כאוס ממש גדול, כי גילינו שדוד שלי נרצח, וזה לא אומת לגמרי, אז כל הזמן כאילו הבורים שלי היו עם הטלפונים כדי לברר כאילו, זה כן או לא, כי אפילו הבנות שלו לא ידעו. דוד שלך, שמו? קוראים לו משה בן פורט, והוא בא מטבריה להתארך באופקים לברית, שנולד לו נכדים, תאומים. בכלל לא אצלכם, כאילו, לא קשור לסדרות, באופקים, שזה גם אירוע, שאופקים היא רחוקה יחסית. כן, אז אבא שלי שמה שגם באופקים היה בלגן, התקשר כאילו לחיינית שלו שהיא בעצם גרה שמה, והיא אמרה לו, לא, הכל בסדר אצלנו, הכל בסדר, כי היא לא יודעה שגם אבא שלה נרצח. ואז אחד כאילו החתנים מתקשר, אומר, משה נרצח. אבל זה לא, אבא שלי כזה, אוקיי, הוא מתקשר לבנות, אומרות, לא, הכל בסדר. אז כאילו היה ממש בלגן, לא יודעים אם זה מאומת. רק למחרת, כאילו, הכל היה מאומת לגמרי. מה את יודעת, הוא נרצח, הוא יצא לבית כנסת או... הוא היה צבע אדום, כאילו היה זקה. נכנסו, כאילו בא לצאת לבית כנסת, הוא נכנס. ואז הוא שמע יריות. אז הוא פתח קצת את הדלת, ומאחר שהוא פתח נכנס כדור ישר ללב. כדור אחד ש... כן. וואו. וזה בכלל, כאילו, את אומרת, בן אדם שהגיע מטבריה לשבת חג באופקים, כן. אצל המשפחה שלו, ו... זה מדהים. ואצלכם במוצאי שבת? אצלנו פתאום, כאילו, אמרתי לך מקודם שהתחיל נכון, להגיע. נכון, שהגיע השם פתאום שהכרת. כן, אז זה נלחצתי שפתאום זה קרוב אלינו, כי בחיים לא היה משהו כזה. והיה עוד איזה אחד, לדעתי, שהכרתי, ובכלל, כאילו, פורקנו לגמרי. והיה כזה, כאילו, שמענו פתאום באמת את כל החטופים, את כל את המסיבה שהייתה, כאילו, את כל הנרצחים, את הכמות, היינו בהם, זה כאילו מפורסם פוסט של 100, פתאום עולה ל-200, עולה ל... זה לא נתפס לנו כזה, המספרים. זהו, זה המשך של כאילו הסתגרויות, בכי, בבית, הלם. לא, אי אפשר לדבר, כאילו לא מדברת מפחד. ומפחדים שיגיעו אליכם הביתה? היה כן. איזה שלב גם שאמרו ש... היה כאילו, המוקד היה שם במשטרה, בתחנה, ואז היה שלב שאמרו שמפחדים שמחבל אחד ברח מהתחנה, מסתובב בעיר, אם אני זוכר, היה כן. משהו כזה. זה ממש, זה מחשבה שעוד רגע מישהו בדלת? בדיוק, כן. כאילו פתאום סוגרים את כל הדלתות, נועלים, כאילו חלונות, לא מציצים אפילו החוצה. נראה לי יום שלם באמת לא ראיתי אור. היה מישהו עם נשק בבית? לא. לא. אצלך? אצלנו, שמענו גם יריות, אז אמרנו, וואי, הוא בטח קרוב לכאן. אני יצאתי להריח בשבת את ה... בכל העיר, אבל כאילו הם היו בכל המוקדים, וזה היה כאילו יריות שבקבוצה בוואטסאפ אני רואה, גם אצלנו יש יריות, גם אצלנו, אז כזה, כנראה זה לא רק אצלנו. אבל גם אנחנו ממש ניבלנו, אז, אבל כבר, כאילו, הכל היה סגור, לא אצלנו בכלל כל השבת. אז פשוט שכנענו את זה כמנו שהם, כאילו, גם ראינו בתמונות, כי זה לא האזור שלנו, אז הכל בסדר. יום ראשון בבוקר? גם, כאילו, זה כאילו מה לא קורה? זה הכל ממשיך, כאילו, מסתגרים, ההוראה הזה להסתגר כן, בבית? כן, להסתגר, עד שכאילו, יהיה טיפה יותר רגוע לברוח. זהו, ומה מחכים שיגידו לכם? עכשיו אפשר לצאת, כן, בטוח, כאילו, צאו. נכנסים לאוטובוס, נוסעים, כן, לאן? אנחנו ביום שני נסענו לבקועה לסבתא שלי, וגם בדרך היה כאילו את הבלגן הזה, כי לא היה לנו דלק, ואז נכנסנו לתדלק איפשהו, וגם שם לא היה דלק, אז בכלל כאילו כל הלחץ עולה, אולי יבוא לפה מחבלים, כי כאילו ידענו שיש, היה בתחנות דלק וזה, זה מחזיר כזה את כל הסרטונים נכון. לראש, אז היה גם לחץ שמה, עד שהגענו לסבתא, ואז זהו, כאילו, פתאום הלב שקט. ו... אנחנו יצאנו ביום ראשון, בבוקר, בליווי משטרתי. מה, שיירה כזאת? לא, פשוט בגלל ההלוויה שהייתה אמורה להיות, למרות שהיא... לכם כאילו... כן, למרות שבסוף ההלוויה הייתה שבועיים אחרי, כאילו, כמעט שבועיים אחרי, כי היה תסמכים בלמצאת על כאילו את הגופה. אבל כאילו פשוט יצאנו ישר יום ראשון על הבוקר כדי להספיק להלוויה שלא קרתה. לאן יצאתם? סבא וסבתא. ופשוט הבן של ה... כאילו... סגן ראש העיר, אז הבן שלו הוא חייל. אז הוא פשוט ליבא אותו עם הרכב שלו, והוא הנשק. עד ל... ליציאה שער, כן. ומתי? אנחנו, אמא שלי לא רצתה להתפנות כל כך, כי חשבנו שיום-יומיים זה נגמר, אבל רק אחרי שבוע שהתחילו לפנות ממש את כל האנשים מסדרות, אז הבנו את הסדר גודל של הדבר, והחלטנו להתפנות. יום ראשון אחרי שבוע. שבוע בבית? לא יוצאים?
יצאנו מדי פעם לשכנה, כי היה לה גם חמל בבית עם כל החיילים למעלה מתצפתים, אז רגשנו קצת יותר בטוחים. אבל כן, יושבים בבית. וכשיצאתן, לאן? כבר לירושלים? למלון? כן. ומאז אתם באותו מלון? אותו חדר? כן. מלון זה כזה משהו שכולנו... איזה כיף, נוסעים למלון. גם אנחנו אמרנו את זה, אבל אחרי שבוע נמאס. ואחרי 3 חודשים? יצא מכל החורים. איך זה עובד? אני מנסה רגע להבין בפועל. משפחה מקבלת חדר, מקבלת מה? לפי גודל המשפחה? תלוי כמה נפשות במשפחה. אתם? אנחנו כל האחים שלי נשואים, אז כל אחד מפוזר במקום אחר, אבל במלון הזה זה אני וההורים שלי, אז קיבלנו חדר, וכאילו זה חדר בתוך חדר. ואת, סליחה מההורים, את תקועה עם אבא ואמא בחדר. כן. ומה, והלובי כזה זה נהיה עכשיו... סלון. הסלון של כל העיר. יושבים עם חברים, עם משפחות. זהו. יש איזו שגרה? יש לנו בית ספר, אז שלישי עד חמישי אנחנו כל בוקר הולכות לבית ספר. ראשון שני, אתה קצת מתעברר, יוצא לטייל, מחפש מה לעשות עם עצמך. ואצלך, איילה. כן. נכון? אני בדירה, אז יותר פשוט. אתם, רגע, יצאתם לסבא וסבתא? כן, משם לצפון, כי הוא גר בטבריה, דוד שלי, ומשם לירוחם. בעצם, רגע, עכשיו, אבא שלך היה צריך, ישב 7 על אח שלו. כן. ואז דילגתם משם ל... לירוחם. זה ממש עשיתם מסלול יפה. כן. ואז לירושלים, כן, צריכים להתקרב ללימודים. וזהו, אתם ממוקמים בדירה? כן. כמה אתם? 8 נפשות. והדירה מה זה? זה מצאו דירה? פשוט שוכרים דירה בירושלים? אנשים טובים נתנו לנו את החינם. וואו. כן. זה מדהים. כן, לגמרי. ובלי להיכנס סתם לפרטים וזה, אבל... אוי, ההורים הולכים לעבודה, יש משהו, כאילו, איך נראית שגרה בחיים האלה? כן, בהתחלה באמת היה, כאילו לא היה שום דבר, הורים לא היו עובדים, הכל היה כזה בלגן, וכל היום כאילו מסכים, לא סיכון, לא קמה מיטה בכלל, ממש עכשיו, הם עובדים מהבית, עבודה כאילו מרחוק, וגם אנחנו כזה מפתחים לעצמם שגרה, כאילו, תחביבים, חוזרים אליהם, הולכים לבית ספר. זה, הם הורים ו6 אחים? כן. ומה הגילאים? את? מ-20 עד 10. וכולם מסודרים באיזה שהם בתי ספר שנפתחו להם בירושלים? כן. בעצם שדרות המרכז, הרוב שדרות נמצאים בירושלים. נכון. ואז מה זה? הסעות, זה... כן, יש לנו הסעות מהעירייה. כאילו, אני אומר, את ילדה גדולה. יכולה להסתדר נגיד, אבל האחים שלך הקטנים, הם צריכים... והם משולבים, זה בתי ספר של שדרות או בתי ספר שהם משולבים בהם? יש כל מיני, אחים שלי כאילו הם נמצאים בכזה כמו קומה שפתחו להם בתוך בית ספר קיים. ויש, אח שלי הקטן, ההורים שלי מסיעים אותו, אבל האחיות אנחנו יוצאות ב10. ו? עדי, ו... אותו דבר, כמו בערך, אנחנו, כי יש לנו בית ספר רגיל כזה, ראשון שני. כמה אתם? אנחנו 6 נפשות. ואז במלון זה אומר? היו לנו 3 חדרים, וטעות. קומבינה כזאת. לא לגלות, לא לגלות. אנחנו נוריד את זה, נוריד את הקטע הזה. כן, מה צריך לספר? לא, ואז את בחדר עם מי? אני בחדר עם אחותי. יש כאילו חדר, אני ואחותי, עוד כאילו 2 אחיות וההורים, באמת. וכולם לומדות עכשיו בירושלים, לומדים בירושלים, כן. מפוזרים בבתי ספר? אנחנו באותו בית ספר, כי אנחנו 4 אחיות גדולות, אחת פנימיה, וכל השאר, כן. טוב, עכשיו תגידו, הקטע הזה שפינקו את תושבי העוטף, כן, נגיד בהתחלה, שחיילים ותושבי העוטף כזה הגיע אליכם מלא... משלוחים, אוכל מפה, אוכל משם. אני פחות הייתי בשלב של הפינוק. הייתי זה סבתא של השבועות, אז כאילו כל ה... פספס. כן.
אבל כן, קיבלנו את המזהב וזה. אף אחד לא שלח לבקוע את זה. כן, לצערנו לא. אבל זה עדיין, זה קורה או שזה כבר ירד? ירד עכשיו, אבל לפעמים יש כזה מתנות באמצע החיים, כזה שוקולדים בחדר. ומגיעים הופעות, סלב, כל מיני כאלה, יש כאילו? לא. בהתחלה היה. כן, אבל מגיעים כבר. הערב בלובי. כן. באולם, כך וכך. את צריכה לבחור, יש לה כמה כאילו, יש לוז כזה יפה. טוב, מתגעגעות הביתה? מאוד, מאוד. הייתם בבית ו... לנקות ולהוריד את הסוכה. אני עוד לא הייתי. לא היית מאז? וואו. קצת חוששת לחזור. כן? חוששת, אבל בטוחה שאחזור. כי זה הבית שלי. זהו, זה ברור? חד משמעית. כן, חד משמעית. טוב, זה מעניין, זה חיים שאני לא אמרתי, כהערצה. ואני אתחיל ממשהו, נסיים, סליחה. אמרתי בהתחלה שאנחנו בפודקאסט גיבורים וגיבורות. עכשיו, אני מביך אתכם. אתם מתראיינות לפודקאסט גיבורות. ואתם לא לוחמות בצבא, ואתם לא... נסעתם והצלתם אנשים מתחת האש. אבל... אנחנו, אני, אני עובר בשם עצמי, רואה בכם גיבורות שאתם לא, לא יודע אם אתם מסוגלות להבין כאילו את ה... נראה לכם שחייכם הם הכי רגילים כאילו, מה קרה, מה גיבורות? הסתגרתי בבית, אמרו לי ללכת, נסעתי, אני במלון, הכל בסדר. זה לא מובן מאליו. אתם מרגישות גיבורות, עדי? לא. לא, לא ממש כאילו? לא, יש לא רק שעשיתי כאילו משהו מיוחד או משהו ש... לא יודעת, כאילו, רגיל. איילה? לפעמים. מה זה לפעמים? כאילו, תלוי במצבים. אתה, פתאום אני כאילו במקום שאנשים שם כאילו יש להם מציאות אחרת לגמרי, ואז אני כזה אומרת לעצמי, וואה, כאילו, אין לי חיים משעממים נגיד. אין לי חיים משעממים, אם לא. כאילו, מה לספר לילדים. כן, כן. כאילו, כל הספרים שאתה קורא, אני כזה, גם אני יש לי סיפור, אבל כן. אילה? לא חושבת גיבורה, אבל אולי שורדת. זה התחושה הזאת של הישרדות? סוג של, כן. אני, בוא נאתגר את מפיקי הישרדות ל... לא יודע איזה הישרדות עונה, לא יודע. 2030 נגיד, לקחת כל מיני שורדים ושורדות מהעוטף. כבר תחזרו עד אז, הרבה לפני. זה ממש מעניין, אתם רוצות לחזור, כאילו זה היה ברור. יש חברות שמאז לא פגשתן, לא איכשהו התגלגלו למקומות שהם כבר לא חלק מהאולפנה. כולנו... עדיין באולפנה, אבל לא יש בנות שלא פגשתי מתחילת המלחמה. כן, יש הרבה בנות שנמצאות נגיד באילת, בשלובות. אלה שפונו לאילת. כן. אני אישית כאילו כן נפגשתי איתם. כי נסעתי לאחים שלי באילת. אתם גם המשפחה מפוזרים? באילת וב... אילת, תל אביב. אחותי גם על קו אשדוד סדרות. אצל גם חמותה וגם אצלנו בבית. את מתכננת, יש לך איזה רצון כן לראות את הבית בקרוב? חד משמעית, כן. חד משמעית, אני רוצה לחזור הביתה כבר, למקום שלי. יש לכם איזה ציפייה? מה הציפייה? שמה יהיה כשתחזרו למה? לאיזה מציאות? מציאות שקטה. נגיד, אמרה לי איזה מישהי שראיינתי, שהיא הייתה אימא שהסתגרה בממד, אמרה לי, אני חוזרת, כשאני מקבלת הודעה שאומרים לי, תקשיבי, באים להרוס את הממד, לא צריך ממד יותר. זה שם אני מכוונת. כשלא צריך ממד זה... לא פחות. לא פחות. אני אגיד כאילו פחות מזה, אני רוצה כזה שגרה שאני לא צריכה, נגיד, ללכת ברחוב עם רק אוזניה אחת, כי אני מפחדת לשים את שתיהם, אם יהיה צבא דומה, אני לא אשמע. או שאני כאילו תמיד לחפש את הממד באזור. כן, ממד או מיגונית, איפה יש ממד, איפה יש מיגונית. שזה כאילו זה חוק כבר מאחורה בראש, אז אני כבר לא צריכה לדאוג על זה. טוב, עכשיו אנחנו נעבור אחת-אחת, ועם זה נסיים, אני מסיים עם זה תמיד. עדי, מה נאחל לך? מה צריך להגיד, אימא לה, מבחינת אותי. את רוצה שנדלג בינתיים? כן. איילה, מה נאחל לך? לא יודעת. אילה?
אולי שנחזור הביתה מהר. למקום המוגן שלנו. אני מאחל לי שכשתחזרו הביתה, אני מקווה שזה יהיה עוד בשנת הלימודים הזאת, אז המורה נעמה תזמין אותי, אני אבוא, נבקר, אני אראה את האולפנה, ולא לא נצטרך ממד, זאת אומרת, בכיתות כבר את אומרת שהן ממוגנות, אז כאילו לא צריך, אבל באופן כללי בעיר. טוב, תודה רבה.